אתה בעצם מחבר את שני הצדדים. ולמה הכוונה לקחת צד? למה? אוקיי, מה זה אומר פרקטית? לא, אוקיי. מה זה אומר לקחת צד? לקחת צד הכוונה בחשיבה. עכשיו אני אסביר למה אמרתי קודם שזה כאילו נשמע הומור אמיתי, למה רק בן אדם טיפש יכול להבין אותי, כי בן אדם חכם שמבדיל בין דבר, חכם במרכאות כמובן, שמבדיל בין דבר להיפוכו, הוא לא מבין, אומר, אבל איך אני יכול לקחת צד? אבל רק אם, אבל כאילו מה שאני בא להגיד, שהטיפש הכי גדול הוא זה שלא מבדיל בין דבר להיפוכו, אבל לצורך העניין הוא גם החכם הכי גדול. עכשיו מה זה אומר לקחת צד? לקחת צד הכוונה בצורת חשיבה. אם נגיד, נגיד לדוגמה, מה את חושבת? שאלה אם הוא טוב או רע? נגיד. עכשיו אני אומר לך, נגיד, אני חושבת שהוא גם, לא אלה, המציאות, היא טובה או רע. תגידי, נגיד שהיא גם, אוקיי, אין לך דעה. דוגמה, נגיד, את אומרת, אין לי דעה? אוקיי, תצמדי לאין לי דעה. תקחי, כאילו, תלכי אחרי אין לי דעה. מה זה אומר פרקטית? זה אומר שאם נגיד עכשיו שאלתי אותך, תגידי לי, המציאות, את חושבת שהיא טובה או רע? תני לי תשובה, יש כן, יש לא ויש לא יודעת. כל תשובה שאת רוצה תתני לי, לא יודעת, יפה. את צריכה להיצמד לזה, מה זו הפרקטית להיצמד לזה? זה אומר שאת כל הזמן חושבת, המציאות, אני לא יודעת אם היא טובה או רע, אני לא יודעת אם היא טובה או רע. עכשיו, איפה את לא נצמדת לאמת שלך? עכשיו אני שואל אותך, תגיד לי, המציאות טובה או רע? את אומרת, אני לא יודעת. אבל נגיד, אני מניח שיש מקרים שתגידי איזה מציאות טובה, או תגידי איזה מציאות רעה. אבל למה? אבל אמר שאת לא יודעת אם היא טובה או רעה. כאילו, אם החלטת שאת לא יודעת אם המציאות טובה או רעה, אז כאילו תתני למחשבה הזאת לנהל אותך. כאילו, כל הפעולות שאת עושה, תפעלי מתוך המקום של אני לא יודעת אם המציאות טובה או רעה. שאינה מה אני מתכוון? כן, אני פועלת לך. נגיד מישהו עושה לי רע, אז אני שואלת אותך. עכשיו, מה האמת? עכשיו, מה האמת? שאת פועלת ככה. אבל האם את כל הזמן פועלת ככה? האם את פועלת רק ככה? אם דברים שמפריעים לי, כן, אז אני בודקת, אני באמת לא יודעת. לא, זהו, לא רק דברים שמפריעים לך. תסתכלי, אם אני אקח את כל הפעולות שעשית בשבוע האחרון, ואני אבדוק איזה מחשבה גרמה לך, איזה תפיסת מציאות גרמה לך לעשות אותם. האם תפיסת המציאות שאומרת, אני לא יודעת אם המציאות טובה או רעה, או תפיסת מציאות שאומרת, אני חושבת שהמציאות רעה, או תפיסת מציאות שאומרת, אני חושבת שהמציאות טובה. אני לא חושבת על זה, אבל אם אני... לא, את חושבת על זה, ואתה מודע, ואתה תקשיבי. כל בנם שעושה פעולה, הפעולה נובעת מתפיסת מציאות, או שהוא חושב שהמציאות טובה. אתן לך דוגמה, בן אדם יגיד שחושב שהמציאות טובה, לא מנסה לשנות אותה. בן אדם שחושב שהמציאות רעה, כל הזמן מנסה לשנות אותה. בן אדם שלא יודע, אז יכול להיות שהוא לא עושה כלום, כי הוא לא יודע. עכשיו, אם נגיד בן אדם שואלים אותו, אתה חושב שהמציאות טובה, הוא אומר, לא יודע. אז תלך עם הלא יודע, זאת אומרת, אל תיתן לעצמך אף פעם לחשוב אחרת במחשבה הזאת. אבל בכל זאת אתה עושה פעולות, אני הולכת לאכול, זה לא קשור, אז אני הולכת לאכול כי... מה את חושבת? וגם לא טוב. רגע, אני שאלתי אם את חושבת שמציאות טובה או רעה, את אמרתי לא יודעת, לא יודעת או גם טוב וגם לא טוב. רק תבחרי את הדקי, בדיוק. לא יודעת, זה גם טוב וגם לא טוב. אבל אל תגידי לא יודעת. לא יודעת זה משהו אחר. לא, אם זה גם טוב וגם לא טוב, אז אני לא יודעת. אז תגידי, גם טוב וגם לא טוב. אז זה נקרא לא יודעת. מה יותר קרוב לאמת? לא. מה יותר קרוב לאמת? האם המציאות טובה או רעה? תשובה לא יודעת, או תשובה היא גם טובה וגם רעה? מה יותר קרוב לאמת שלך? שלך. פעם ככה, פעם ככה. יפה, לא. אז בואי תקחי צד. בואי נגיד שאת אומרת, האם המציאות טובה או רעה? גם טובה, גם רעה. נגיד, לפעמים טובה, לפעמים רעה. נגיד, אוקיי? עכשיו, האם את חושבת שיש במציאות דבר שהוא רק טוב או רק רע, נגיד? לא. אוקיי, יפה. אז מה שזה אומר פרקטית מבחינתך, מה זה נקרא להיצמד לאמת? להיצמד לאמת פירושו, שמהיום כל מחשבה שעוברת לך בראש, את צריכה לוודא שאת לא חושבת שהמציאות יותר טובה מרע או יותר רע מתורה. תראה, הבעיה היא בזיגזוג הפנימי. זאת אומרת שבתוכך יש את המקום שאת חושבת שהמציאות, לפעמים את חושבת שמשהו יותר טוב מרע, או לפעמים את חושבת שהוא יותר רע מתור. הבינה את הכוונה? כן, זה לא... עכשיו, לא. אז אחרת לא הייתי עושה שום דבר. לא, אני אומר משהו אחר, אם, מה נראה לך הכי אמיתי? להגיד ש... תקשיב, מה נראה לך הכי אמיתי? להגיד שהמציאות רק טובה? להגיד שהיא רק רע? להגיד שהיא
לא טובה ולא רעה, להגיד שהיא גם טובה וגם רעה, להגיד שהיא יותר טובה מרעה, יותר רעה מטובה, או רעה וטובה באופן שווה. יש לך פה אופציות. תקחי אחת מהאופציות שנראית לך הכי אמיתית, ותחשבי ותפעלי רק לפיה. אצלי הלא יודעת, זה הכי חזק. מה זה אומר לא יודעת? אני לא יודעת אם זה, כי זה, תמיד זה גם טוב, לכל דבר זה גם יתרון וגם חסרונות. מה יש יותר? לא... מה יש יותר לדעתך? אני לא יודעת. אני חושב שזה פיפטי. בוא נשאל שאלה, כמה אחוז, האם יש מקרים במשך היום שאת מרגישה שאת יודעת שהיא טובה? או שאת יודעת שהיא לא טובה? אני אתן לך דוגמה. עכשיו אני שואל אותך שאלה, האם המציאות טובה או רעה? את אומרת לי לא יודעת, נכון? אוקיי, אבל אם נגיד היו מספרים לך עכשיו על שהיה טבח, היה נגיד לדוגמה קרה איזה משהו, והיה טבח ואנשים נהרגו חיים ולא יודע מה. מה את הרגישי? אבל אני שואל אותך, מה את חושבת שהמציאות טובה או רעה? מה תגידי? לא, גם לא יודעת. בדיוק על אותו לא יודעת? בדיוק אותו לא יודעת? כן, כולי אלו שמתו נהיה להם יותר טוב. בדיוק, אוקיי, אוקיי. ואם יספרו לך נגיד שנולד לך נכד, ואת באמת תגידי לא יודעת אם המציאות טובה או רעה? כן, אולי הוא יסבול, אולי אני אסבול בגלל זה, אני לא רוצה שזה הכי טוב. אני לא יכולה לראות שזה רק טוב. בסדר, בסדר. השאלה היא, האם את תמיד נמצאת על אותו קו חשיבה? או שלפעמים, כי בדרך כלל בן אדם הוא בוחר איזה קו חשיבה, אז פתאום הוא אומר, לא, אבל עכשיו אני חושב ככה. כאילו, מה הכוונה לבחור? צד הנסבור מה לבחור? צד הכוונה היא, שאם יש לך איזו מחשבה שאתה חושב שהיא נכונה, לך רק איתה. מבינה מה אני מתכוון? אם נגיד החלטת שהאושר המוחלט זה לא לחפש את האושר, אל תחפש יותר את האושר בכלל. אם החלטת שהאושר המוחלט זה רק לחפש את האושר, רק לחפש אותו. אם החלטת שהכי חשוב זה להיות עצלן, תהיה עצלן עד הסוף. תראה, בן אדם אומר, לא, אני מלך, אני לא צריך להתאמץ. אוקיי, אל תתאמץ בכלל. לא, אני לא מלך, אני צריך להתאמץ. אז תתאמץ על כל דבר, אל תשחק לי פתאום יום אחד את המלך או אחד את האבן. תחליט מי אתה. אם החלטת שאתה לא יודע, נגיד בן אומר, לא יודע אם אני מלך או אבן. אוקיי, אז אל תקפוץ לי פתאום ותגיד, רגע, אני מלך או רגע, אני אבן. אם אתה לא יודע, אז תשאר לא יודע, רק אל תחליף כל פעם צד. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי בעיקרון, ותקשיב איתו, בעיקרון, בן אדם לא יכול בשכל רגיל לבחור צד ולהצמד רק אליו. בן אדם לא יכול בשכל רגיל לבחור צד ולהצמד רק אליו. כי אם אתה לוקח צד ואתה נצמד רק אליו, זה הורג אותך, כי כל הזמן שאר הצדדים מושכים אותך אליהם. אם נגיד את תצמדי רק ללא יודעת, תראי, הלא יודעת שלך, תראי, בואי נסביר לך ברמה הלוגית. הלא יודעת שלך שאומר לך, האם מציאות טובה או רעה? לא יודעת. נגיד, לא יודעת. עכשיו, האם המחשבה שהמציאות, שאת לא יודעת אם היא טובה או רעה, האם המחשבה מושלמת, האם היא אופטימלית? לא, למה לא? ברמת ההגדרה היא לא אופטימלית, כי היא חסרה את המחשבות המנוגדות שלה. היא חסרה את היודעת, היא חסרה את היודעת שטוב, היא חסרה את היודעת שרע, היא חסרה את היודעת שיותר טוב מרע, ואת החסרה את היודעת שיותר רע בטוב, היא חסרה את היודעת ששווה, היא חסרה הרבה יודעת אחרים. לכן, בעיקרון, לא יכול להיות ברמה הטכנית שאת חושבת רק... באמת 100% מהזמן את חושבת רק את הלא יודעת הזה, שאת אפילו רגע אחד לא חושבת בטעות שזה יותר טוב מרע או יותר המטוב. כל הפעולות שלי זה אני עושה, כי אני חושבת שאולי זה יותר טוב או יותר רע. אז זה אומר שבתוכך יש כמה מקומות. יש בתוכך את המקום שחושב שזה יותר טוב מרע, ויש את המקומות, או יותר המטוב, ויש את המקומות שחושב שזה שווה. אז רגע, נגיד אני הולכת לאכול. אני קודם כל רוצה להסביר ברמה הלוגית. ברמה הלוגית, שום מחשבה היא לא שלמה. זאת אומרת, אין אפילו מחשבה אחת בעולם, שאם תחשוב אותה, אתה תרגיש שלם איתה. עוד פעם, אין אפילו מחשבה אחת בעולם, שאם אתה תחשוב את המחשבה הזאת, אתה תרגיש רגש, וואלה, סבבה לי, מושלם לי. אין אפילו מחשבה אחת כזאת בעולם. למה? מבחינה אובייקטיבית, כל... זה ההבדל דרך אגב בין לשמוע מפי שלוש לבין לראות וידאו, נכון? כי מפי שלוש לא שומעים את זה, את הסימני ידיים. אבל בוידאו רואים את הסימני ידיים. ואז לפעמים יוצאת משמעות הפוכה, הוא אומר, אבל שמעתי אותך אומר. אבל לא ראית מה, לא ראית אבל שתוך כדי קרצתי או חייכתי. טוב, בכל מקרה זה הולך ככה. מבחינה אובייקטיבית, ועוד פעם אני אומר אובייקטיבית כי זה אובייקטיבי יחסי, מבחינה אובייקטיבית, שום מחשבה
היא לא שלמה. אין אפילו מחשבה אחת שאם תחשבי אותה, את תרגישי שלמות מוחלטת. כי כל מחשבה יש לה איזה חיסרון. כל מחשבה היא גם לא מוחלטת, והיא גם, יש לה חיסרון. היא גם אמורה, היא אמורה, בהגדרה שלה, היא אמורה לגרום לך להרגיש שמשהו חסר לך. זאת אומרת, אם את תצמדי למחשבה שאומרת, אני לא יודעת אם מציאות טובה או רע, זה אמור, ותחשבי רק את זה, זה אמור לגרום לך להרגיש רע, בעיקרון. עכשיו, כדי לאזן את עצמך מבחינה רגשית, אז בדרך כלל המוח שלך קופץ. הוא פעם חושב שזה לא יודע, פעם הוא חושב שזה יודע, פעם הוא חושב שהוא יודע שזה טוב, פעם הוא חושב שהוא יודע שזה רע, פעם הוא חושב שהוא יודע שזה חצי חצי. כל פעם הוא קופץ מאחד לשני. עכשיו, מה קורה? ברגע שהוא קופץ מאחד לשני, הוא כאילו, המוח כאילו מאזן את עצמו, כי הוא יום אחד חושב ככה, יום אחד חושב ככה, והוא כאילו באיזון, אבל מצד שני, הוא לא באיזון, כי הוא תמיד בחיסרון. הוא אף פעם לא באמת מגיע, הוא אף פעם לא מצליח לנוח, הוא אף פעם לא מצליח להגיד, אוקיי, זאת האמת וזהו. עכשיו, מה זה זאת האמת וזהו? זאת האמת וזהו נמצאת מחוץ למחשבות האלה. עכשיו, אם אני אומר לך, קחי מחשבה, תפיסה, ותצמדי אליה. החלטת שמצאו טובה, תצמדי לזה. אבל מה זה אומר? שאסור לך לחשוב שהיא רע. החלטת שהיא רק טובה, אסור לך לחשוב שאפילו טיפה רע. החלטת שהיא חצי טובה, חצי רע, אסור לך לחשוב אפילו פעם אחת שהיא טיפה יותר טובה או טיפה יותר רע. כאילו, קחי משהו, לא משנה מה, רק תבחרי צד. רק תבחרי צד. עכשיו, מה אני יודע שיקרה לך? אם אתה נסה לבחור צד, אוטומטית ברגע שתגידי, אוקיי, אני חושבת שהכי אמת, שמצאותי חצי טובה, חצי רע. נגיד שזה מה שתחליטי. אני יודע שברגע שתחליטי להצמד לזה, אוקיי, מעכשיו כל דבר, אני מתייחסת עליו שהוא חצי טוב, חצי רע, חצי טוב, חצי רע, חצי טוב, חצי רע, ולא זז על המחשבה הזאת. ברגע שאתה נסי לחשוב ככה, אוטומטית, בשנייה שנסי לחשוב ככה, יקפצו עליך כל שאר המחשבות. גודי לך, לא נכון, למה אתה אומר לך חצי טוב, חצי רע? אנחנו נוכיח לך שזה טוב, אנחנו נוכיח לך שזה רק רע, אנחנו נוכיח לך שזה יותר טוב, שזה יותר רע. או לפעמים זה רק טוב, או לפעמים זה רק רע. עכשיו, אני יודע שהמחשבות האחרות יקפצו עליך, אבל אני אומר לך, תבחרי צד, תבחרי צד, תבחרי צד, שבעצם המטרה של התבחרי צד, זה בעצם להגיד לך, תנסי להכריע אם יש או אין. כאילו, תנסי להכריע בתוך כל המחשבות מה המחשבה המוחלטת. ומה אני יודע שיקרה לך בסופו של תהליך? אני יודע שאם את תקחי מחשבה ותגידי, זהו, זאת האמת, אני נצמדת לזה, בסופו של דבר, את תגיעי להבנה שאין הבדל בין המחשבה להפך שלה. כרגע, מבחינתך, לקום בבוקר ולהגיד המציאות רק טובה, להגיד המציאות רק רע, להגיד היא גם טובה גם רע, להגיד היא לא טובה ולא רע, זה נראה לך מחשבות שונות. זה לא אותו מחשבה. אם את חושבת שמציאות טובה, או את חושבת שמציאות רע, את מרגישה משהו אחר, את לא מרגישה אותו דבר, נכון? באמת? רגע, נגיד דוגמה, נגיד המציאות טובה ואני עכשיו רעבה. עכשיו, את עוד פעם עברת נושא. אז למה שאני אלך לאכול? לא אכפת לי, אני אלך לאכול. אני אתן לך דוגמה, אני לא חושב שזה בעבר, זה קשה לי. אז אני לא אעשה שום דבר. תקשיבי, תקשיבי, תקשיבי. מבחינתי, אם את לא רוצה לעשות שום דבר, אל תעשי שום דבר. אבל, אל תאמי עליי, אם אני אחשוב ככה, אני לא אעשה שום דבר. אז אל תעשי, ומה תעשי, אחרי שתמותי, מה תעשי? אני יודע שמהיום, 50 שנה מהיום, את בכל מקרה לא עושה כלום. אז מה אכפת לך מעכשיו להתחיל לא לעשות כלום? מצד נוסף אני יודע שגם כשנשנה, המוח שלך כל הזמן חושבת, כל הזמן נוסף בכל מקרה. מצד נוסף אני יודע שגם לשבת ולא לעשות כלום זה לעשות משהו, נכון? אז אל תגיד אני לא עושה שום דבר. את בכל מקרה עושה, אבל בכל מקרה אף פעם לא עושה. לא, אני יודעת שאני אעשה. לא משנה, את נתפסת פה לתפל, תקשיבי לי. את נתפסת לתפל. לא מעניין אותי אם את עושה או לא עושה. לא אכפת לי. לא מעניין אותי בכלל. בואי תנסי להבין משהו אחר. בתחושה שלך, את חושבת, אני מדבר על המחשבה שלך. לא אכפת לי מה את עושה. לא מעניין אותי מה את עושה. המחשבה שלך צריכה להיצמד למשהו. אוקיי, אז אני אצמדת את זה שאני לא יודעת. אוקיי, אז תשימי לב שאת תמיד, שהלא יודעת הזה ממלא אותך. עוד פעם, יש, אני חושבת שאני לא יודעת אם המציאות טובה או רע. יש, אני חושבת שהמציאות גם טובה גם רע. לא משנה, מתני למחשבה הזאת למלא אותך ולגרש מתוכך את כל שאר המחשבות שנוגדות אותן. תני למחשבה להשתלט עלייך. מבינה מה אני מתכוון? כי אני, ולא מעניין אותי מה יקרה. לא מעניין אותי מה יקרה. גם זה גרום לך להשתגע, למות, לא מעניין. תסביר, יש מחשבה שאת חושבת. אני חושבת שבן אדם צריך לעשות את מה שהוא רוצה. בלי להתחשב בסביבה, אוקיי? אז עד הסוף. אני חושבת שבן אדם אסור לו לא להתחשב בסביבה.
אז עד הסוף. אני חושבת שבן אדם צריך לפעמים ככה, לפעמים ככה. אוקיי, אז תחליט. מתי ככה, מתי ככה. אז אוקיי, בן אדם... אוקיי, אז נגיד בן אדם, אני חושבת צריך להתחשב בסיבה. ואני אומר, אני חושבת צריך לא להתחשב בסיבה. אני אומר לו, תבחר צד. אז הוא אומר לי, לא, אני חושב שלפעמים ככה, לפעמים ככה. אני אומר, אוקיי, רק תחליט לי לפי מה מחליטים אם זה ככה או ככה, ונצמד לזה. איך מחליטים אם זה ככה או ככה? איך מחליטים אם צריך להתחשב בסביבה או לא? תביא לי את הנוסחה, לא, לא משנה מה, רק תביא איזה נוסחה, תביא כאילו איזה משהו כשיהיה מוחלט. שיהיה ברור, שיהיה לך חוק ברור, מתי אתה מתחשב בסביבה, ואתה לא מתחשב בסביבה, ותצמד לזה. את מבינה? כאילו זה לא, לא משנה, דוגמה, נגיד. תלך עם הלא יודעת. לא, אני מנסה, בסדר, אני מסביר את זה באופן כללי, זה לא רק על הלא יודעת, אני מסביר באופן כללי, נגיד, החלטת, תראה, השאלה מה פירוש לא יודעת אצלך, השאלה היא, ואני אומר לך, בלי להעמיק בזה, אני אומר לך, לא יכול להיות שהלא יודעת הזה ממלא אותך, ברמה הלוגית, לא יכול להיות. כאילו, גם בלי לתחקר אותך ולהראות לך איפה הלא יודעת הזה לא ממלא אותך. אז רגע, אז לא הבנתי. אז לא לבחור בלא יודעת, לבחור משהו אחר? לא, אני לא אמרתי לא יודע. לא, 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 לא. אמרתי משהו אחר, שאני יודע, ברמה הלוגית, אני יכול להוכיח, שאת לא רק 100% לא יודעת. יש לך הרבה פעמים, וואלה, נראה למציאות הזאת מציאות טובה. בצד מודע כזה, או וואלה, נראה למציאות הזאת מציאות רעה. בתוכך יש, את לא רק בלא יודעת הזה. אך אתה יודע מה אני אומר? יכול להיות זה. אוקיי, אז אני אומר לך שזה קיים. לא יכול להיות. חוץ מזה, אם באמת היית בלא יודעת, לא היית אומרת, לא היית אומרת יכול להיות, אבל... סגלי בעיקרון. בואי נדוק. לא, אני לא מודעת מספיק. בואי נחזור עוד פעם, נגיד. נגיד, האם המציאות טובה או רעה? לא יודעת. מה זה אומר עבורך? לא יודעת. מה הכוונה לא יודעת? מה הכוונה? עכשיו באים להרביץ לך. עכשיו באים להרביץ לך. לא, אז רגע, אז בואי תנסי לדייק. בואי תנסי לדייק. אני לא עכשיו באים להרביץ לך. את מתנגדת לזה? אני אתנגד. למה? אני לא, אולי זה גם טוב, אבל... אז למה את מתנגדת לזה? אבל אמר שאת לא יודעת. למה את מתנגדת לזה? אמר שאת לא יודעת? אמר שאת לא יודעת? אמר שאת לא יודעת? כן. אז למה את מתנגדת לזה? אני גם לא יודעת. מה? גם לא יודעת. אני מתכוונת לומר שאת לא יודעת למה את מזגזגת. לא, מה אני גם לא יודעת? אני אתנגד, אבל בשכל אצלי, אולי זה גם לא שם הרביצים. אם עכשיו יש רובוט, אם את רובוט, אם את רובוט, תקשיב, יש לך שכל, אם את רובוט, תגיד שיש רובוט, שהוא את, ולרובוט אני מכניס פקודה, אתה לא יודע אם המציאות היא טובה או רעה, המציאות היא גם טובה גם רעה. והרובוט הזה יבואו להרביץ לו. הוא יברח? לפי דעתך, אם היית רובוט, את חושבת שרובוט יברח? תלוי מה אתה מתכנת אותו. לא, בהנחה שתכנתת אותו... ולא יודע, זה שני הצדדים. אז למה שהוא יפעל אבל? ולמה שהוא לא יפעל? כי הוא נשאר בדיפולט שלו. אולי כן יפעל. למה שהוא כן יפעל? כמו שלמה, שהוא לא יפעל. זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא אותו דבר. את יודעת שזה לא אותו דבר. זה לא נכון, זה לא אותו דבר. רבי נחמן אמר, שבלת, לצורך העניין, מה, יש לי שאלה, הדוגמה, לזה יש שכל? לא יודע. לא, בואי נגיד שלא, נגיד שלא. הוא זז במקום למקום? לא. לא, למה הוא לא זז? רגע, זה שהכיסא לא זז, זה הגיוני לך? זה שהוא לא זז. מה אתה רגע לי לך? אוקיי, אוקיי, אוקיי. אבל אם הוא פתאום היה זז, למה הוא זז? אם עכשיו נגיד זה התחיל הזו, תשאלי למה זה זז? מעצמו, זז. תשאלי למה הוא זז? כן. יפה. אבל למה את שואלת למה הוא זז? למה? זה שהוא לא זז, זה לא מוזר לך? זה הרגל, הרגל. לא, לא נכון, לא. לא רק בגלל הרגל. יש פה אבל סיבה. זאת אומרת, אם אין לו רצון, ואין לו מחשבה, ואין לו זז, אז למה שהוא יזוז? זה לא חודד שאין לו. לא, בתפיסה שלנו שאין לו. בהיגיון שלך, בלי רצון, אתה יכול לעשות פעולה? אולי הדברים זזים מעצמם. מה זה מעצמם? רגע, והעץ שגדל הוא זז, והאדם שזורם לי הוא בלי רצון. אבל פה התורה מי מפעיל אותו. אם המציאות היא לא טובה ולא רעה, אז למה היא משתנה? אז מה יוצר את השינויים? תתחיל עד הסוף, תנסי להבין את זה. החלטת נגיד שהמציאות היא לא טובה ולא רעה, או נגיד היא גם טובה גם רעה, אז למה היא משתנה? מה גורם לה להשתנות? אני לא יודעת.
מה מניע את המציאות? מה משנה אותה? לא, בסדר, זה מה שאני אומר. אני אומר שאם החלטת שיש לך צד, את צריכה לבדוק שאת לא יעלית ונאמנת לצד הזה עד הסוף. לא לזגזג. מבינה מה אני אומר? עכשיו אני אומרת, כן, אבל מה עכשיו תכף תגידי לי, אבל אי אפשר לחיות ככה, או אני לא יכולה רק לבחור צד אחד. את בחרת את הלא יודעת כשהוא נעים לך. כשאת מסתבכת באיזה פרשייה, אני אומרת, עזוב, לא יודעת, זה לא יודעת אם זה טוב או רע, אין לי כוח להחליט. כן, זה באמת פותר את כל ה... נכון, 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 אבל מה לעשות שבשאר המקרים את לא נצמדת לזה. תראי, בעיקרון את לא חייבת להיצמד לכלום. את גם לא חייבת להיצמד לכלום. אבל אני אומר שכדי להגיע למה שנמצא מחוץ לדברים, אתה צריך לתפוס משהו אחד ועד הסוף שלו, זה כמו, לדוגמה, נגיד שיש לך, נגיד גן עדן, או גיהנום, זה לא אכפת לי מה זה בחוץ, יש כאילו דרכים שמובילות למקום הזה. עכשיו, איזה דרך מובילה החוצה לגן עדן? כל דרך, זאת אומרת, כל מחשבה, בקצה שלה, אם תגיע לקצה שלה עד הסוף, אתה תרגיש את הבן גן עדן. כאילו, לא משנה איזה תפיסת מציאות. תפיסת מציאות שאומרת, אני רוצה את אכזרי. תפיסת מציאות שאומרת, אני רוצה את רחמן. לא משנה. אם אתה תלך עד הקצה של האכזריות האחרון, או עד הקצה של הרחמנות האחרון, אתה תגיע לאותו מקום. עכשיו, מה קורה אצל הבן אדם? למה הבן אדם אף פה לא מגיע החוצה? הוא מתחיל לנסוע באיזה דרך, אז הוא אומר, רגע, אבל אני מוותר על הדרך השנייה. אז הוא עובר לדרך השנייה. אז הוא מתחיל לנסוע בדרך הזאת, רגע, אבל אני מוותר על הדרך השלישית, ואז הוא עובר לדרך השלישית. ואז הוא אף פעם לא יוצא מהבועה. הוא כל הזמן מדלג מדרך לדרך, מדרך לדרך, והוא אומר, למה אני לא מגיע לסוף? למה אני אף פעם לא מרוצה? למה אתה לא מגיע לסוף, אתה לא מרוצה? כי אתה לא הולך עם שום דרך עד הסוף. תתבני שיש פה, נגיד, חדר, נגיד, מאחור הדוגמה, יש שבילים שמובילים אליו. על שביל אחד כתוב, תעשה את מה שאתה רוצה. על שביל שני כתוב, תעשה את מה שאימא שלך רוצה. שביל שלישי כתוב, תעשה את מה שמשפחתך רוצה. שביל רביעי כתוב, תעשה מה שסביבך. הכל מיני שבילים, שבילים. עכשיו אני אומר שאם אני אקח שביל אחד ולך בו עד הסוף, הוא יצא החוצה. כל שביל. אבל צריך ללכת עד הסוף. עכשיו, מה קורה אצל הבן אדם? הוא קם בבוקר, הוא אומר, אוקיי, אני מתחיל ללכת באיזה שביל. אז פתאום אומר, רגע, אבל אני כבר רואה פה חסרונות, אני רוצה ללכת בשביל ההוא שמה. אוקיי, הוא הולך בשביל ההוא שמה, ואז הוא מתחיל להתקדם בו, ואז הוא אומר, רגע, אבל אני מפספס את השביל ההוא, אז הוא חוזר אחורה, מתחיל ללכת בשביל אחר. ואז הוא עוד פעם, הוא לא מגיע, הוא אף פעם לא הולך עד הסוף. הוא תמיד הולך משהו, הוא עוצר, לא, עכשיו הוא הולך בדרך אחרת. רגע, אבל אם אדם הולך תמיד אחרי הרצון שלו, אז הוא גם הולך אחרי משהו עד הסוף. זה לא אמת. זה לא אמת. ברם הולך אחר רצון שלו עד הסוף. אז בואו קודם להסביר את המשל. אז הרון אומר, החלטת ללכת בשביל, לך עם השביל הזה עד הסוף. לך בשביל הזה עד הסוף, ובסוף אתה תצא החוצה מהלופ. ובסוף, כשאתה תלך בשביל אחד עד הסוף, אתה בעצם תראה שכל השבילים הם אותו דבר. אתה בעצם תבין את המהות של השבילים, ואז אתה תראה שזה אותו דבר. להגיד ככה, להגיד ככה, להגיד ככה, זה אותו דבר. עכשיו את נגיד אומרת, קודם כל זה ברמת העיקרון, עכשיו את אומרת, בן אדם הולך אחרי הרצון שלו, דוגמה. אבל שנינו יודעים שזה לא אמת, למה זה לא אמת, או למה זה לא רק אמת, כי גם הרצון שלך רוצה שני רצונות מנוגדים. מה זה נקרא ללכת אחרי הרצון? מה זה ללכת אחרי הרצון? מה שאתה חושב שזה נכון לך? אבל זאת הבעיה, כי אתה אף פעם לא חושב שמשהו רק נכון לך. כל מה שבן אדם עושה, הוא גם עושה נגד הרצון שלו, כי הבן אדם, כל מה שקורה, הוא גם חושב שזה גם לא טוב, הוא גם לא רוצה את זה. את מכירה מישהו שהולך אחרי, תראי, מה הרצון שלך רוצה יותר מכל? מה הרצון יותר מזה? בן אדם אומר, אין בעלי מהיום הולך רק אחרי הרצון שלי, לא אכפת לי, מה אני הולך אחרי הרצון שלי? אוקיי, אבל מה הרצון שלך רוצה? מה ימלא אותו ב-100%? אבל מה ימלא אותו ב-100%? או שהוא יפסיק לרצות, או שכל המציאות תהיה כרצונו. נכון? או שהוא יפסיק לרצות, או שכל המציאות תהיה כרצונו. אבל האם את מכירה מישהו שהולך אחרי הרצון שלו עד הסוף, שאומר, אני עכשיו בודק מה הרצון שלי רוצה, מה הוא רוצה? הוא רוצה למלא את עצמו, ב-100%. אין בן אדם בעולם שיכול להגיד לך, הרצון שלי לא רוצה למלא את עצמו ב-100%. לא יכול להיות בן אדם בעולם שיש לו רצון, ואומרים לו, קח את הפתרון ויגיד לא רוצה. יכול להיות שהוא יגיד לא רוצה, כי זה דופק לו רצון אחר, אבל בתת מודע, בן אדם רוצה למלא את הרצון שלו, אין מה לעשות. עכשיו, ללכת אחרי הרצון שלך עד הסוף, זה אומר למלא אותו עד הסוף. וזה אומר שאו שאתה מנסה
להיפטר, או שאתה מנסה להיפטר ממנו, או שאתה מנסה למלא אותו עד הסוף. אבל אם לדוגמה נגיד, בן אדם נגיד מרגיש בדידות, ואז הוא הולך ואוכל עוגה. אז הוא יכול להגיד, הלכתי אחרי הרצון שלי, אבל הוא לא באמת הלך אחרי הרצון שלו עד הסוף, כי הרצון רצה לו להרגיש בודד. והוא הלך וברח מהרצון שרוצה לא להרגיש בודד, והלך וברח לעוגה. במדינה, כשבן אדם מרגיש הרקנות בחיים, והוא רודף אחרי תאוות לצורך העניין, הוא יכול להגיד, אני הולך אחרי רצונותיי. אבל זה לא באמת הרצון הפנימי שלו, כי הרצון הפנימי שלו זה לפתור את התאוות מבפנים. מה עם הרצון הזה? את זה מילאת? מה עם הרצון שלך להרגיש רק טוב תמיד את זה? אתה הלכת עד הסוף על אחרי הרצון הזה? נכון, תמיד רצונות מנוגדים. לא, לא, לא רק על המנוגדים, לא רק על המנוגדים. לא, גם יש לבן אדם הרבה רצונות שהוא מתעלם מהם. הרצון להרגיש רק טוב תמיד. הרצון לא להרגיש שום חיסרון. הרצון שהמציאות תהיה כרצונך תמיד. מה עם הרצונות האלה? אתה משקיע במאמץ להשיג אותם? אתה אומר, לא, עזוב, זה הרצון שלי, רוצה מה אכפת לי ממנו. אבל אמרת שאתה הולך אחרי הרצון שלך, אז מה אכפת לך ממנו בדברים קטנים? אף אחד לא באמת הולך עד הסוף. אם החלטת שהכי חשוב בחיים זה למלא את הרצון, אז מעכשיו הכי חשוב בחיים זה למלא את הרצון. אבל עד הסוף למלא אותו. שמתי ועוד פעם, עד הסוף. אם את אומרת, אוקיי, הדבר הכי חשוב לי בחיים למלא את הרצון. אז עד הסוף למלא אותו. אז עד הסוף שלא יהיה אפילו טיפה תחושה של חיסרון. בוא נלך ללא יודעת. מה הבעיה עם זה? אין שום בעיה. השאלה היא כמה זמן במשך היום באחוזים. נראה לך? בצורה פרקטית נראה. איך אני יכולה לבדוק את זה? מאוד פשוט. ביום יום, בפעולות היום יומיות. את בורחת לי לפעולות, ואני מחזיר אותך למחשבה. אבל הפעולות... את רוצה שאני אגיד לך, טוב, מעכשיו תעשי ככה. אז תגיד לי, טוב, אני עושה ככה. את אומרת, אין לי כוח עכשיו לחשוב, לבדוק אם מציאות טובה או רעה, אז אין לי כוח לחשוב, תגידי מה צריך לעשות, לשבת במדיטציה או לרוץ בחצרה. אני אומר לך, תקשיבי, זה לא אכפת לי מה את עושה. את צריכה בתוכך להתבונן, זה סוג של התבוננות פנימית. בתוכך לשבת, לחפש, וללכת עד ולבדוק, לברר את האמת מול עצמך. אם את חושבת שאת לא יודעת אם מצוות טובה או רעה, את צריכה לא לדעת את זה ב-100%. זאת אומרת שב-100% באמת תמיד תראי את הטוב ואת הרע. נגיד החלטת שהיא גם טובה וגם רעה, זה אומר שאת צריכה כל דבר בעולם לוודא שאין אפילו דבר אחד בעולם שאת חושבת שהוא יותר טוב מרע או יותר רע מטוב. עכשיו מספיק שפעם אחת במשך קורה משהו שאת חושבת שזה יותר טוב מרע או יותר רע מטוב, אז את לא באמת, באותו רגע לא באמת נצמדת ללא יודעת. אבל זה קשור גם לפעולות היומיומיות שהיא... לא מעניין אותי, לא רוצה לדבר על זה בכלל. הפעולות שיקרו מעצמם, לא אכפת לי מה קורה, לא מעניין אותי מה קורה בפעולות, לא אכפת לי מה קורה. את, את המוח שלך, תרכזי אותו במחשבה שלך, לא בפעולות שלך. עכשיו, כי את לצורך העניין, ונחזור על זה פעם, כי את לצורך העניין אומרת, טוב, מה צריך לעשות? למה כן לך כוח לחשוב, או אין לך חשק לחשוב? אני אומר, תקשיבי, לא אכפת לי מה תעשי, צריך לחשוב. כאילו הפעולות הן נוגדות את המחשבה. לא מעניין אותי פעולות. לא אכפת לי מה קורה בפעולות. יש דבר שנקרא עולם המחשבה, תהי שם. תתעסקי במה את חושבת, לא במה את עושה. מה את עושה לא מעניין, מה שיקרה יקרה. את תתעסקי במה את חושבת. עכשיו אם נגיד, אוקיי, מה הבנת מכל מה שדיברנו? פרקטית, אני צריכה לשים לב למחשבות שלי ולראות שהן תמיד, לראות אותן גם, הן גם טובות וגם לא טובות. זאת אומרת, כל מחשבה היא גם... זה לא מהות הדבר, זה לא, כי זה מה שזה אומר מבחינתך. אבל מה המהות של מה שאמרתי? המהות ללב כזה סוף? כן, לא, מה המהות של מה שאם בחר מחשבה, אז תבדי שאת חושבת אותה תמיד, שאת לא פתאום קופצת במחשבה הזאת למחשבה ההופכית שלה. זאת אומרת שהמציאות היא גם טובה וגם רעה 50-50. אם נגיד זה מה שהחלטת, שבי עם עצמך תנסי להגיע לאיזה מסקנה. החלטת שזה 49-51, לא נראה. עכשיו תראי שאת תמיד חושבת ככה, נגיד 50-50, אז את צריכה לראות שאת תמיד חושבת את זה ככה. אם את נגיד רואה פרח ואת אומרת איזה פרח יפה, ואת חושבת שהוא יותר יפה ממכוער, אז את לא ב-50-50. נגיד על הפרח שהוא יותר יפה ממכוער, אז הוא יותר טוב, אז הוא יותר טוב מרע. עכשיו, האם באמת שאת נכנסת אליי, האם באמת שאת נכנסת, נגיד שאת רואה פרח, הוא הפרח, הבאמת, את באמת רואה את הקיור שבו, כמו את היופי שבו? אבל, אז את לא נצמדת לאמת שלך.
תקשיבי, עד הסוף. אם את רוצה באמת לחוות, אם את רוצה לחוות את אלוהים, את המוחלט, את מה שזה לא יהיה, אז עד הסוף. זה כאילו אני אזכר לחוויה שלי, שאני אגיד, נגיד, אז את צריכה, אז את צריכה, אז מה זה אומר, אז מה זה אומר שאת לא נצמדת לאמת שלך? כי את מצד אחד אומרת, את הכל טוב ורע באותו מידה, אבל אתה יודע, זה נראה לי יותר יפה מלא יפה. אבל מה שטוב ורע באותו מידה, אז למה את אומרת, אם יש דברים שנראים לך יותר טובים מיפים, או שיכולה להגיד לא, בסך הכל הכללי, זה בסוף 50-50. נגיד. חגי, תראה, יש דברים שהם יותר עפים, יש דברים שהם יותר טובים מרעים, יש דברים שהם יותר רעים וטובים, אבל בסך הכל הכללי זה 50-50. עכשיו, האם באמת את חושבת, מי המעשה 50-50? תראי, בתחושה שלך, אם יש רגעים, הרעיון זה מה המקיף הגדול ביותר, ה-50-50, אז תמיד תצמדי ל-50-50 הזה, תמיד תלכי עם ה-50-50, שמישהו מביא לך 100 שקל, תזכרי, בסוף אני גם יקחו לי 100 שקל. תמיד תישארי על ה... תמיד כאילו תצמדי לזה. עכשיו אם החלטת שזה תמיד טוב, אז תמיד תזכרי את זה שיהיה לך טוב. החלטת שזה תמיד רע, תמיד תזכרי שיהיה לך רע. החלטת שזה לא משנה, תמיד תזכרי שזה לא משנה. כאילו רק תקחי משהו, ושפה הוא יושב לך כאילו כל הזמן שיהיה. ואני אגיד שאני רואה פרח. איך אני אוכל לקרוא את זה ל-50-50? תראי, זה לא בעיה. מאוד פשוט. את יושבת עם עצמך, את רואה את הפרח נגיד, את רואה אותו, הוא נראה לך יפה? לא, כי את רוצה לראות שהוא מכוער. יותר יפה מזה. את רוצה לראות שהוא מכוער? נגיד. את רוצה לראות שזה מכוער ושהזבל יפה? נו, איך? מאוד פשוט. תשאלי את עצמך, למה אני חושבת שהפרח יפה? אם תביני מה עובר לך במוח לפני שאת חושבת שהפרח יפה, אז תראי גם שהוא מכוער. את נמצאת, זה יפה, זה מכוער. רגע, אבל למה אני חושבת שזה יפה? למה אני קורא, למה אני קוראת יפה, למה אני קוראת מכוער? מה שהמוח מספר לי. לא, זה מה שאת מספרת לעצמך. לא, לא. זה מה שאני מספרת. לא, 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 לא. אבל יש סיבה למה את חושבת שזה יפה וזה מכוער. יש סיבה. נו, למה? כמה שאני אגלה לך. שבים, שבים, לא, לא. אני מסביר לך את הרעיון. את צריכה לשאול, כי זה לא משנה שאני אגיד לך את זה, תנסי לך, אני יכול להגיד לך את זה, אני רוצה שתפעילי את המוח. תקשיבי, את צריכה לנסות להסתכל על פרח, רגע, רגע, רגע. זה לא רוצה. לא. ולמה את זה את רוצה ואת זה את לא רוצה? נו. לא, בסדר, אז תקשיבי, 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 שבי, תסתכלי על הפרח, תסתכלי. עכשיו, מה את מרגישה, שהוא יפה, שהוא לא יפה, או שהוא יפה ולא יפה באופן שווה? אני אתן לך דוגמה, אני אתן דוגמה, לדוגמה. מסתכלת על הפרח, איזה פרח יפה. כי הפרח נגיד משדר לך תחושה של... חיות ורעננות. חיות, יפה, יפה, חיות ורעננות. האם את מבינה שחיות ורעננות זה מאוד רע? לפעמים. לא, יפה, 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 יפה. אם היית זוכרת שחיות ורעננות זה גם כן מאוד רע, אז היית, כשהיית רואה את הפרח, היית אומרת איזה פרח מכוער, הוא מזכיר לחיות ורעננות. את מבינה מה אני אומר? אם היית אומרת, הפרח נראה בעיניי יפה, כי הוא משדר לתחושה של חיים. אבל חיים זה סבל. אז זה בעצם פרח מכוער, הוא מזכיר לדברים מכוערים. מבינה את הכוונה? עכשיו, אם את רואה משהו מכוער, למה הוא נראה לך מכוער? כי הוא נראה לך, נגיד, לא סימטרי. או הוא נראה לך חסר משמעות. וחסר משמעות, מי אמר שחסר משמעות זה רע? אולי חסר משמעות זה טוב. אולי משהו לא סימטרי זה טוב. את מבינה את הכוונה? הכוונה היא שאת צריכה לשבת עם עצמך, למה אני חושבת שזה מכוער, למה אני חושבת שזה יפה? להסתכל פנימה, ואז את תראה שזה, ואז את תגיעי לשווה שלהם. של, את מבינה? עד הסוף, זה אומר עד הסוף, החלטת לא יודעת, עכשיו את צריכה לראות שבאמת כל דבר הוא שווה. כל דבר, דוגמה, את מגיעה, את יושבת על כיסא, את אומרת, הכיסא נוח לי. רק נוח לך? או שהוא גם לא נוח לך כמו שהוא נוח לך. זאת אומרת, לא, אבל הוא נוח לי, למה שנגיד שהוא לא נוח לי? אבל אמרנו שזה שווה. אז תחפשי את השווה, תחפשי למה הוא גם לא נוח לך. עד שתרגישי שהוא גם לא נוח לך כמו נוח לך. בצד שאני תוכל להגיד, לא, אני חושבת שמציאות הזאת היא טובה. אוקיי, או יותר טובה מרעה, סבבה. נגיד שבזה אומר, אני חושב שמציאות יותר טובה מרעה. זה אומר שכל פעם שקורה לך משהו, אתה צריך לראות למה זה יותר טוב מרעה.
כל דבר בעולם. אתה רואה השפעה, למה זה יותר יפה ולא יפה? אתה רואה משהו, למה זה יותר טוב לך? תמיד, תמיד. למה אתה תמיד יותר רוצה את זה ולא רוצה את זה? מספיק שיש משהו שאתה מרגיש שאתה יותר לא רוצה אותו. נגיד שאתה רעב, אתה הולך לאכול. למה? כי אתה יותר לא רוצה את זה. אבל אמרת שהמציאות היא יותר טובה מרעה. אז יש את הרעב, זה יותר טוב ולא טוב. אז למה אתה הולך לאכול? רק מה אמרתי לדוגמה, אם בן אדם נגיד אומר שהמציאות היא יותר, הוא אומר, תראה, המציאות היא לא רק טובה, אבל היא יותר טובה מרעה. תמיד. אז למה אתה הולך לאכול? אם יותר טובה מרעה, אז אל תלך לאכול, כי זה יותר טוב שאתה רעב. לא, אבל רעב זה יותר רע מטוב. אז יבוא בן אדם ויגיד, לא, תראה, יש דברים שהם רעים, יש דברים שהם טובים, אבל בסך הכל הסופי היא יותר טובה מרעה וכו', נגיד. השאלה היא אם אתה באמת תמיד זוכר את זה. כי אם אתה באמת תמיד זוכר את זה, אז איך זה יכול להיות שאתה לפעמים מרגיש רע? כי אם אתה באמת זוכר שזה תמיד יותר טוב מרע, אז אתה תמיד אמור להרגיש יותר טוב מרע. כדי להרגיש רע, אתה צריך לחשוב שהמציאות או טובה ורע באותו מידה, או לחשוב שיותר רע מטובה. אבל אם אתה חושב שהמציאות יותר טובה מרע, באופן כללי נגיד, נגיד שזה בכללי, יותר טובה מרע באופן כללי. אז אם יותר טובה מרע באופן כללי, אז למה לפעמים אתה לא מרגיש את זה? אם אתה לא מרגיש את זה, אומר שאתה לא חושב את זה באותו רגע, אז אם אתה לא חושב את זה, אז לא נצמד, אתה לאמת שלך, לא הולך לאמת שלך עד הסוף. למרות שאם מישהי יתבונה לי, יבדוק שלא יכול להיות שיותר טובה מרע, כי אם שיהיה לך טוב, צריך שיהיה לך חל לפני כן או אחרי כן. זה תמיד 50-50. וזה גם לא 50-50, כי הטוב הוא רע ורע הוא טוב. כל טוב הוא רע וכל רע הוא טוב. זה לא 50-50, זה 100-100. 100% טוב, 100% רע. מה את אומרת? כן, כן. לא, זה הכי לא הגיוני. נגיד שהיא 100% טוב, 100% רע, זה הכי לא הגיוני. אני רוצה להביא אותך למצב שמבחינתך, את תצליחי לחוות פעם אחת, שבאמת אין הבדל בין טוב לרע. שמבחינתך יגידו לך מה את רוצה, טוב או רע, באמת פעם אחת בחיים, תגידי, זה לא משנה לי ב-100%. כאילו, תדמייני את החיים הכי רעים, תדמייני את החיים הכי טובים, תגידי לך מה את בוחרת, כאילו, הביאו לך גיהנום ובן אדם, מה את בוחרת, אומרת, לא אכפת לי. או אפילו את אומרת, לא הבנתי מה השאלה. אבל פעם אחת, רגע אחד לחוות את זה. כי אם את רגע אחד חווה את זה, אז אחר כך את חווה את הטוב והרע אחרת. את עדיין אומרת, זה טוב וזה רע,